שלום כולם, כאן בועז פאלה, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-24. וואו וואו, עוד שנייה החופש נגמר, מה, מה נעשה, איך נחזור לשגרה? 24 באוקטובר 2016. <coughs> היום זה יום uh, שלפחות מבחינה שמימית, אף על פי שזה מתאים גם מבחינה ארצית, אנחנו צריכים לא מעט חופש, לא מעט uh, שקט, לא מעט שלווה, ושיעזבו אותנו לנפשנו. Uh, הירח באריה עושה 150 למרס, זה תמיד היבט, וזה קורה בבוקר, זה תמיד היבט שגורם לנו לפתיל יותר קצר, אנחנו יכולים uh, להידלק בשנייה על שטויות, אנחנו צריכים להיזהר עם זה, יש גם 150 לחירון באותו הזמן, שעושים לנו רגישים מהרגיל, uh, אבל אחר הצהריים זה כבר uh, עובר עם איזושהי תחושה של חופש מחודש בדמות משולש לאורנוס, שאומר, הנה, אנחנו עדיין אינדיבידואלים, חופשיים, אפשר עדיין לעשות דברים ככה, אולי זה יעזור לנו למצות את היום האחרון של החופש. זה בכל מקרה זמן שבו אנחנו יכולים לחשוב מחוץ לקופסה, להביא פתרונות יצירתיים לתוך החיים שלנו, זמן שבו אה, אנחנו יכולים לחוות התחדשות שהיא מבורכת מבחינתנו. אה, אבל גם אחרי זה הערב והלילה המוקדם הם פחות נוחים, במיוחד בעניינים של מערכות יחסים ארוכות, בדמות מרובה לג'ונו, רק בלילה זה נרגע, אנחנו מתקרבים, אה, לצמיד, כלומר בצמידות של מרקורי אל השמש. אה, בזמנים העתיקים, הצמידות הזאת, כאשר כוכב היה מתקרב יותר מדי לשמש, הוא היה נחשב לשרוף על ידה, מפני שהאור שלה היה מכסה על האור שלו, ולא היה ניתן לראות אותו בשמיים, בגלל שהיה כל כך קרוב לשמש. אבל כשהוא היה מגיע לליבה של השמש, הוא היה מגיע למצב שקוראים לו קזימי, בלב השמש, ואז היה מקבל כאילו מכוחה של השמש, ואנחנו עומדים להגיע אל המצב הזה. ממש בימים הקרובים, זמן שבו התקשורת שלנו והניווט שלנו דרך החיים, המחשבות שלנו ואיך שאנחנו עוזרים, איך שהמחשבות שלנו עוזרות בעצם לבנות את הצעדים שלנו קדימה, זה זמן קריטי מהבחינה הזאת, זה זמן שבו לצעדים שלנו יש השפעה ארוכת טווח. אנחנו יכולים לתכנן דברים ולבצע אותם בצורה שתהיה לה, להם השפעה לאורך זמן וזה זמן שחשוב לנצל. מרקורי כוכב התקשורת שלנו, המחשבות, הניוות דרך החיים עובר גם להקרא ביום. זה עושה את כל הצורך שלנו בהתחדשות להרבה יותר משמעותי, הצורך שלנו בגדילה, הצורך שלנו בטרנספורמציה, ובמיוחד באיך שאנחנו חושבים, איך שאנחנו מדברים, איך שאנחנו פועלים, מנווטים את חיינו. עד כאן להיום, ותודה שהקשבתם כאן בועז פיילר, להתראות.